תודה רבה, דליה. כתבה מלאה עם דליה תוכלו לקרוא במוסף 24 שעות של ידיעות אחרונות, ואנחנו בעניין הבא. גברים, האייטם הזה הוא בשבילכם. דיברנו פה על פנסיה, אבל מדברים לא מעט על תופעות גיל מעבר אצל נשים, שזה בגיל יותר צעיר, נכון? גיל 50 כזה, פחות או יותר, וההשפעות שיש לנשים מגיל המעבר, אבל מה קורה עם הגברים? מסתבר שגם אנחנו חווים או נחווה אותו, אלוהים אדירים, איזה פחד. מדי פעם מזכירים את זה בקטנות, עכשיו אנחנו רוצים לברר את זה לעומק, איך נדע מהם התסמינים, האם יש דרך להקל על זה, והנה יש פה את דוקטור לנדלה לבנה, שהיא מומחית באורולוגיה ופוריות הגבר, אגב, אחת הנשים היחידות, אם לא היחידה בישראל, שמתמחה בדבר הזה, נכון? כללית מחוז שרון שומרון נגיד, בית החולים מאיר, בוקר טוב. נכון את היחידה בישראל? מהנשים, כן. אז יושב לצדך יניב מורסיאנו, שהוא מומחה לצמחי מרפא ורפואה טבעית, ונשמע ממנו איך אפשר אולי להחיות מחדש אחרי תופעות גיל המעבר. אבל סליחה, אני בן 46, באיזה גיל זה קורה? אוקיי. מאמי, אתה נראה מעולה, גילך. מעולה, אבל אם המעבר מעבר לפינה, אז אני צריך להתכונן. וגם את. באיזה גיל? אל תתרגיל. אני? מה קשור אליי? התיכים, גבר בגיל המעבר. כנל. מה זה גיל המעבר אצל גברים? אוקיי, אז קודם כל, נכון יש את המילה מנופאוזה, אז אצל גברים נהוג להגיד אנדרופאוזה. אנדרו? לא מן? מן זה לא מן? אנדרולוגיה. מאנדרולוגיה, מגברים. זה שינוי הורמונלי? אז יש מושג כזה. קודם כל, זה בהחלט שינוי הורמונלי, ובניגוד לנשים שבאמת יש את המחזור שמסתיים, שהוא כאילו איזושהי נקודת מפנה, אבל אנחנו יודעים שזה מתחיל כבר שנים קודם לכן, גם אצל הגברים מתחילה איזושהי דעיכה. גיל 40. למה להגיד דעיכה? למה לא להגיד בשנות? שינוי, שינוי. למה להגיד דעים? שאחרי זה אתה... מה זה דעיכה? רמי, אתה ממש לא דואך. לא, לא. אגב, קוראים לו לי און. נכון. בדיוק. זה שם מחייב. ושם את לוקחת את זה? זה קורה גם? כוח באופן כללי אני לוקחת את זה. הבנתי. לא אצל כולם, כמובן. אז שוב, שינוי הורמונלי, באיזה גיל? אז תראו, אז נהוג להגיד שבערך מגיל 30, רמת הטסטוסטרון יורדת כל שנה באחוז אחד. ובהחלט הטסטוסטרון הוא הורמון מאוד מאוד משמעותי לגברים, בכל מה שקשור לא רק לאון, אלא גם למסת השריר והעצם והמצב רוח וההרגשה הכללית. ויש עוד המון המון דברים שההורמון הזה חשוב להם. דוקטור, אני רוצה להבין, לא, אם, החיים הם, אם החיים הם הר, אנחנו. אז בעצם אנחנו עולים את גיל 30 ומגיל 30 מתחילים לרדת? אז זה מה שאתה אומרת לסטרון. לא אנחנו, הם רק גברים. כן, הם. אז דיברתם על טסטוסטרון. אתה יודע, תמיד השאלה היא מאיזה רמה אתה מתחיל. אם אתה מתחיל לרמה מאוד גבוהה, אז ייקח לך יותר זמן לרדת. אז אם מגיל 30 מתחיל לרדת, אם אני בן 46, ירדו לי 16% מהטסטוסטרון? זה קבוע? זה ככה? אפשר לשנות את זה? זה הכלל האצבע. אבל אם התחלת מרמה מאוד גבוהה של טסטוסטרון, אז יש לך עוד הרבה... זה יותר טוב שירד קצת. יש כאלה שכן. אבל מה התופעות לוואי של ירידה בטסטוסטרון? אז אני אומרת, טסטוסטרון הוא לא ההורמון היחיד, והוא לא אחראי לכל מה שקורה בגוף, אבל כמו אצל נשים, יש איזושהי רמה של עייפות לפעמים, לפעמים עלייה במשקל, יש קשר הדוק בין סוכרת ליתר לחץ דם, לעלייה במשקל ולירידה בטסטוסטרון. למשל, ככל שגבר יותר שמן, הרמת טסטוסטרון שלו בגוף יורדת, יש קשר הדוק. האם גבר בגיל 40, נגיד, שמרגיש עייפות יותר גדולה, או מרגיש התפקוד המיני שלו בירידה, או אפילו דכדוך, נכון? ומצב רוח ירוד, האם כדאי לו ללכת ולבדוק אצל אנדרולוג? אז התשובה היא כן. מה זה אנדרולוג? גם רופא המשפחה. אצל אורולוג, זה בסדר. אוקיי, אורולוג? אורולוג, זה מלחיץ, כי אורולוג בדרך כלל אומרים, מתעסקים לך עם כל מיני אזורים אינטימיים. נכון, נכון. וזה קצת מלחיץ. אנחנו ככה כל החיים. אנחנו לא, וזה כמו שדליה אמרה, בבום, מ-0 ל-100, או מ-100 ל-0, למה להתעסק? אז זה מלחיץ, אורולוג? לא, לא, אז רגע, יש הרבה סיבות למה גבר או כל אדם יכול להרגיש ככה, אבל בהחלט יש מקום ללכת ולבדוק את זה, מדובר בבדיקה דם פשוטה. בדיקה דם. שעושים אותה בתנאים מסוימים. מה צריך לבקש? אותה. אז צריך להיות בצום של הלילה, זאת אומרת, לא איזה צום מיוחד, ולעשות את הבדיקה הזאת שעתיים אחרי העירות, אבל איך קוראים לבדיקה? בדיקת דם להורמונים פשוטה. בדיקת דם הורמונלית. לטסטוסטרון. יש עוד כל מיני הורמונים מלווים בדרך. לפנות לאורולוג ולבקש את הבדיקה. אפשר גם לבקש את זה. הוא יגיד לי, המצב שלך הוא כזה או כזה. לא, אז מה שצריך לעשות זה לנסות לברר למה אתה מרגיש ככה. בסדר? יכולות להיות עוד סיבות. יש ירידה הורמונלית בהורמונים אחרים. למשל, הורמוני בלוטת התריס. גם הם שווה מאוד לבדוק אותם. אז אני רוצה רגע להראות שהבנתי מה אמרת. תסמינים שאנשים צריכים להדליק להם נורה אדומה שיכול להיות שזה קשור בגיל המעבר הגברי, זה עלייה במשקל. עלייה במשקל. אז נתחיל. יש את החלק הנפשי, דכדוך, עייפות יתר, לא כי אתה עובד 24 שעות. אין לך כוח כזה. אין לך כוח, ירידה קצת בחדות מחשבתית. זה קורה יותר לקראת גיל
50, אבל בהחלט, זה בהחלט יכול לקרות. ככה, עלייה במשקל, חוסר תפקוד מיני, ירידה בזקפה, אנשים, תראו, יש גם דברים אחרים שקורים ולא מרגישים אותם. יש דלדול במסת העצם, דלדול במסת השריר. התקרחות מוגברת? לפעמים, אבל זה לא הסימפטום העיקרי. אבל בכלל, הרגשה כללית רעה, שאתה מרגיש שונה, שאין לך מספיק כוח. תכף אנחנו נשמע את זה. האייטם הזה גורם לי להרגיש רע. אבל זה כן. חווה גיל מעבר ברגע זה. יש מה לעשות. אוקיי, יש מה לעשות. אז בוא נשמע קצת מעניין על הפתרון הטבעי. רק נגיד שאנחנו רואים היום הרבה דברים שקוראים לזה לגברים משבר גיל ה-40, שהם קצת מחרפנים, וזה גם יכול להיות קשור לזה. יכול להיות שזה בהחלט קשור. אני רק רוצה להגיד אבל שיש חלק מאוד חשוב, אני יודעת שאת אוהבית מה שאני אומרת, יש חלק מאוד חשוב בתזונה ובכושר. לשימור של רמות טסטוסטרון, ויש היום המון המון מחקרים, למשל, על איך פעילות גופנית מעלה את הטסטוסטרון. ושומרת עליך צעיר. שומרת עליך צעיר בהחלט, כל מיני רמות. בוא נעבור אליך. בבקשה, יניב. צמחם הרבה זה עולם שאנשים חושבים, בוא נלך לבית מרקחת וניקח מהמדף איזה מין כזה כדור מגניב כזה. אבל על מה אתה מדבר? לא על זה. אני מאוד מקווה שלא על זה, ואני תמיד מציע לאנשים לא לעשות את מה שאמרת כרגע, ותמיד להיוועץ עם איש מקצוע ולעשות את זה כמו שצריך. בהמשך לדברים שנאמרו כאן, אני חושב שאם מחפשים מכנה משותף לכלל התסמינים שהועלו כאן, אז זה בעיקר ירידה ברמות האנרגיה, שזה הדבר העיקרי שקורה לנו עם הגיל. כמובן, ירידה ברמות הורמונים, טסטוסטרון, אנדרוגנים שונים. ובעצם אחד מהדברים העיקריים שאנחנו רוצים לעשות זה להגביר את רמות האנרגיה, כי בלי אנרגיה אין לנו בעצם שום דבר, אין לנו מוטיבציה לעשות דברים, וללא עשייה אנחנו בעצם מאבדים את הכל. בלי קשר רק לנושא הזה, הרבה פעמים אנשים שבאים אליי לקליניקה אומרים שכשאני ארגיש יותר טוב, אני אתחיל לעשות. ואני תמיד אומר, לא, תתחיל לעשות ותרגיש יותר טוב. אז מהמקום הזה, אחד מהדברים שאנחנו בעיקר רוצים להתמקד בו בטיפול, זה בשפה שלנו, של הרפואה קצת יותר הוליסטית, זה בעצם להדליק את האש מלמטה. בעולם שלי מסתכלים על אזור הכליות, שבעצם מכילה את מערכת המין הזכרית, אזור מאוד ספציפי שנקרא אדרנל, בלוטות יותרות הכליה, ובעצם כל המערך האנדוקריני, כל הבלוטות האנדוקריניות בגוף, אנחנו מנסים בעצם לחזק אותם. יניב, אבל איך הצמחי המרפא תורמים לדבר הזה? אז אם אני מחפש את הקבוצת צמחים העיקרית שאני יכול, אני לא אוהב להמליץ, ואני לא רוצה שאנשים ירוצו לבית המרקחת לקנות. ברור. כמובן שזה כמובן בהתאמה אישית ואחרי ייעוץ, אבל יש... וזה לא יהיה מחליף ייעוץ, מה שאתה עושה עכשיו, כן. אז אנחנו מדברים בעיקר על צמחים שנקראים צמחים אדפטוגנים, שהם בעצם צמחים שמכילים עם קבוצת חומרים פעילים מסוימת. אבל מה זה, זה בתי, רק תסביר, לפני שאתה אומר, אז בתי, בכדורים... פחות בתי, למשל, צמח מאוד מוכר שהרבה אנשים שמעו אותו אי פעם בחייהם, זה ג'ינסנג. כולם שומעים ג'ינסנג, אני רוצה להעלות רמות אנרגיה. אותו ג'ינסנג בעצם, הוא בעצם מגביר את היכולת של אותן בלוטות, אם זה אדרנל, הוא מעלה רמות טסטוסטרון, בין היתר, כחלק מהפעילות שלו. חשוב אולי להגיד לצופים שזה לא רק איזה משהו טבעי, הצמחים האלה כבר מוכחים מחקרית, יש מחקרים שמוכחים את הפעילות הכימית שלהם, כי אנשים מתבלבלים, חושבים, זה לא הומאופתיה, זה לא משהו אנרגטי, זה צמחים עם רכיבים כימיים פעילים. אז את אומרת, תוספי מזון ו... לא תוספי מזון, זה לא משהו אמר. לא? צמחים מרפא. איך לוקחים את זה? מה זה? לא תוספים? אוקיי. הולכים לקצוע, יש מקצוע, יש בכדורים. הבנתי, אז זה אפשר לעשות ברפואה הטבעית. רק לסיום, אנחנו חייבים לסיים. מה הרפואה המערבית הקונבנציונלית אומרת? אז מה שאני מציעה זה באמת קודם כל לגשת להיבדק ולנסות להבין, האם יש גורמים אחרים. אם באמת יש ירידה ברמות הטסטוסטרון, והיא ירידה שצריכה לענות על כל מיני קריטריונים והיא סימפטומטית, אז אפשר לקבל טסטוסטרון. אפשר לקבל את ההורמון עצמו. אפשר לקבל את ההורמון עצמו, יש כל מיני דרכים לקבל אותו, יש בג'ל שמורחים אותו. אבל יש לזה תופעות לוואי. תמיד, לכל דבר יש תופעות לוואי, תופעות לוואי מועטות. האם תסכימי איתי כבר לצד, כי אם אנחנו מסתכלים על הראייה ההוליסטית, האם אדם, לפני שהוא ככה לוקח משהו, צריך לנסות לראות, אולי בכלל מדובר בדלדול של מאגרי ויטמינים, מינרלים? אין ספק. שזה לא מחליף את האנמנזה ולא מחליף את השיח הרפואי, מה שכן, צריך מאוד מאוד להיזהר. אנשים מאוד מאוד צעירים, אגב, אם לוקחים טסטוסטרון, זה יכול מאוד מאוד לפגוע בפוריות, למשל. בדיוק. זה מה שאני שומעת. מאוד מאוד להיזהר. יש מצב שמוכרים בחדרי כושר ככה, בוודאי. משהו בשחור. בוודאי. ושתוכל להרים יותר משקלות. לא רק בשביל זה, גם בשביל פיקוח השרירים. כל הסטרואידים האנדרוגנים, בעצם טסטוסטרון הוא סטרואיד אנדרוגני. כל מה שלוקחים בחדרי הכושר, צריך להגיד את זה, וזה נורא נורא חשוב,
פוגע בהפרשת הטסטוסטרון, פוגע בייצור הזרע, ויכול להביא אנשים להיות סטרילים לחלוטין. סטרילים זה אומר עקרים? זה אומר עקרים. זה אומר שצריך מאוד מאוד להיזהר מזה. יניב, תודה רבה. יניב, מילה לסיום רק. כשאתה מדבר על צמחי מרפא ועל רפואה טבעית, האם גם לצמחי מרפא יש תופעות לוואי? כי אנשים אומרים, זה טבעי ואני אקח. חד משמעית, כן. ולכל צמח מרפא שפועל לכיוון מסוים, לפעמים צריך לדעת לאזן אותו מכיוון אחר. לכן מאוד לא מומלץ ללכת ולקנות צמחים רק על סמך המלצה כזאת. שוב, לבעצם עם אנשי מקצוע, כן, צמחים יכולים לגרום לתופעות לוואי. בטח אם לוקחים תרופות, נגיד. ברור, יש קונטראינדיקציות. ובגיל הזה לוקחים תרופות. לא כולם, אבל... אבל בטח מי שלוקח תרופות, שיזהר עם תוספים ככה סתם. תודה רבה, אני מורסיאנה. תודה לך. שנהיה בריאים, ואנחנו עוברים הלאה. זה נורא נורא קשור אחד לשני. כי אנשים שאין להם כוח, למשל, אנשים יכולים להיות אפילו בדיכאון קליני, בגלל חוסר בטסטוסטרון, והם לא יודעים את זה. מדהים. אז הנה הזכרנו. עכשיו אנחנו עוברים לנושא הבא. שגם הוא איכשהו בגילאים המתקדמים. נכון. האם נמצאה תרופה לאלצהיימר? ענקית התרופות ביוג'ין טוען.